סיוון פרג', היי, איזה כבוד. אתה בעצם צילמת את כל האמנים הכי מפורסמים בעולם. וגם בארץ. וגם בארץ כמובן. ממייקל ג'קסון, מדונה. ליאונרד כהן, חוליו איגלסיאס, אנריקה איגלסיאס, ארוס רמזוטי, אנדריה בוצ'לי. וואו. ובארץ שלמה ארצי. שלומי שבת, שלמה ארצי, כולם, אברהם טל, מוקי. גם פוליטיקאים, את כל המנהיגים, קלינטון, ראשי ממשלות, בגין אפילו. חמישה נשיאים. וואו. אבל בכיף. ואיך זה לעבוד עם אנשים כאלה? תענוג. הם כולם אנשים רגילים באיזשהו שלב. כן? שמול המצלם הם כולם אנשים רגילים. כולם רגילים בסוף, יש להם טלפון ינייד. כן? בכיף. וואו. איזה כיף. היום צילמנו אצלך פה מספר אמנים של אולפני שיר, והיה פה חוויה אדירה, יש לך פה מקום מדהים. זה כבוד לי להתחיל עם אמנים שבתחילת הדרך וממשיכים הלאה, וזה הרגשה הכי טובה. בכיף. וואו, איזה כיף. זה הנאה שלי. איזה כיף. איך הלכה לעבוד עם אמנים של אולפני שיר? כיף. כולם מחייכים, כולם שמחים, כולם נחמדים וכולם בראש טוב. וואו. זה הכי חשוב. וכשיש אווירה טובה, אז גם לי כיף. וואו. בכיף. יפה, ואיך הלכה לעבוד עם רובי? רובי נשמה, רובי, ראית, בשתי, תקחת, זה נשמה כבר, זה כבר לא איך לעבוד עם רובי, רובי זה נשמה כבר.